I'm excited. היי גייז, מה קורה? אז הרעיון מאחורי הסרטון היום היה בגלל ששמעתי כבר מלא מעט אנשים שהם אוהבים לשים מייקאפ עם ה-huge brush. כשאני יצרתי אותו, לא המטרה, לא למייקאפ. אפשר להשתמש במברשות לכל כך הרבה דברים שונים. זה שאני יצרתי מברשת והמחשבה מאחורי זה היה, לצורך העניין, לקונסילר, זה לא אומר שאי אפשר להשתמש בזה לשימוש אחר. ולכן נולד הרעיון לסרטון היום, שאני מתאפרת עם המברשות לשימושים שהם לא השימושים הנכונים שלהם. אנחנו נתחיל קודם כל עם איזשהו בסיס על הפנים. Bobbi Brown Illuminating Moisture Balm. נגיד שאני מתאפרת בעצמי, אני מעדיפה פשוט קרמים, פריימרים, דברים כאלה לעשות עם הידיים. אבל בתקופת קורונה מאוד חשוב שהידיים יהיו נקיות. אני הולכת להשתמש במייקאפ של קלרינס. זה Skin Illusion Tint Natural Hydration. למה תמיד אני קוראת את הצרפתית? Clarins, Natural Hydrating Foundation. נשים כמה טיפות על הפנים ונשתמש ב-huge brush לטשטש את זה. אז מי שמשתמשת ב-huge brush להנחת מייקאפ, אני שומעת את אותם דברים שאנשים אומרים, שזה פשוט עושה את העבודה כל כך מהר וכל כך קל, לגמרי מבינה למה. Oh my god! כי המברשת הזו די דומה ל-airbrush מבחינת הסיבים. האמת שאותו דבר גם מבחינת הדחיסות. מרגיש מאוד דומה, פשוט זה הרבה יותר גדול ופלאפי. ואני יכולה לעשות את העבודה כל כך מהר. Oh my god, זהו, כאילו, המייקאפ מטושטש. אוקיי, I like that. וואו, ממש, flawless. אני ממש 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 לחוטית בגלל הקרם ששמתי מתחת. מברשת The High There אני ייצרתי בשביל highlight, בגלל זה קוראים לזה The High There. כמעט כל המאפרים שיצא לי לראות משתמשים במברשת שלי, או שהם מאפרים אותי לצורך העניין, משתמשים ב-High There לקונסילר. אתם יודעים שהדעה שלי לגבי השייפ טיפ ממש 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 השתנתה. בהתחלה לא ממש אהבתי על הקונסילר, היום כן. זה לגמרי עובד מהמם. לגמרי עשיתי עכשיו גרפס, אני לא יודעת אם אתם שומעים את זה. הכנתי פנקקים במתכון של קיטו שמצאתי באינטרנט, זה לא היה המתכון הכי טוב, וזה השאיר אותי עם מלא גרפסים. אנחנו ממשיכים, האמת שהצד הזה נראה נפלא, ממש קל לי להיכנס לאזורים הקטנים, לשאריות פה אני יכולה לטשטש בקלות. האמת שזאת מברשת שאני ממש ממש אוהבת בגלל שהיא... יואו, שקט! כל היום אני מקבלת מיילים. אוי, עדן, it's you and all your mails. האמת שאת המברשת הזו אני כל כך אוהבת כי היא באמת נורא נורא קטנה והיא נורא נורא שימושית. אפשר לעשות איתה כל כך הרבה דברים. וואו, פשוט מעולה! תראו איזה צללית יפה של בובי בראון. Oh my god! יושבת פה כבר מלא זמן ומלא זמן אני רוצה להשתמש בה. מברשת שהיא כאילו לא מתאימה או שהיא לא מתאימה, אבל היא לא מיועדת לצלילות. צלליות, זה הבייבי ביי ביי, שזאת מברשת שאני משתמשת בה או להנחת בסיס או לקונסילר, דברים נקודתיים מתחת לעיניים. קצת מלחיץ אותי כי אני לובשת חולצה לבנה. בוא נתקרב. לצללית קוראים Royal Sapphire וזה מהקולקציה של הלקס אי שאדו Rich Gemstone. Oh my god, תראו איזה צללית יפה. וואו, שמעתי עכשיו רעש, אין לי מושג מה זה היה. האמת שאני קצת בלחץ, בא לי שזה יצא יפה. אוקיי, הרמתי את הצללית. Let's do this. כאילו הבעיה בעיקרון במברשת כזו, זה שזה עלול לעשות לי אולי הרבה fallout. תראו, אומייגאד, זה עובד טוב. קצת גדול למה שאני מנסה לעשות, אבל האמת שזה אומר שאני יכולה לעשות לוק עיניים ממש ממש מהיר. לא המברשת הכי נוחה בשביל להיכנס לשקע, אבל אני מצליחה. It's working! איזה צללית מטורפת. כשאני מותחת את האפף שלי קצת לפה, אז זה עוזר לי להיכנס מבלי ללכלך פה את הכל. זה לא רע! אני חושבת שאני די מצליחה, אני רק כאילו בא לי קצת את הטשטוש פה. פה, אני אעשה עם קצת אצבע. איך אני אטשטש את זה עכשיו? יש לי רעיון. זה לגמרי לא מיועד לעיניים, אז אנחנו נשתמש בזה כדי לטשטש את המעברים.
אולי. כי הרי אסור לי להשתמש עכשיו במברשת שמיועדת לעיניים. אנחנו משתמשים ב-Bye Bye Under Eye, שזה לגמרי מברשת לטשטוש צלליות. לטשטוש צלליות. לגמרי לא לטשטוש צלליות. לטשטוש קונסילר. תראו מה קרה פה. הכל נהיה פה כחול. נחזור למברשת. The high there, ונטשטש את זה. We made it work. יו, מלא נצנצים כחולים. צריך עוד קונסילר. נוודא שאין כחול. על המברשת, ונטשטש פה עוד טיפונת. We're doing it, we're doing it. איך עכשיו אני אכנס פנימה? המברשת הקטנה הזו, קוראים לה The Perfect Angle, כי היא מיועדת בעיקרון לאייליינר. אפשר לעשות איתה גם גבות. היום אנחנו ננסה לטשטש קצת צלליות בחלק הפנימי של העין, ונראה איך זה עובד. אני לוקחת מילט, אנחנו נניח את זה כאן. זה עובד, אבל שוב, זאת לא המברשת האולטימטיבית שהייתי בוחרת בשביל זה, אבל gets the job done. יש משהו במעבר בין שני הגוונים שהופך למין טורקיז כזה, שזה נורא יפה. I like it. בא לי שהלוק הזה יהיה עוד יותר מנצנץ. בואו נשתמש ב-Urban Decay Heavy Metal Glitter, וזה Distortion. זאת תהיה תוספת נורא יפה. השילוב הזה של הנצנצים הירוקים האלה, ה-Iridescent האלה, זה נורא יפה מעל הצללית הכחולה. לא? אני מתה על זה שכאילו כולם בבית, קורונה וזה, וכאילו אני ככה בבית, עם האיפור הכי מוגזם, עם... אשכרה, no place to go. Like, literally, nowhere to go. לפחות אני אוכל לשחק פיות, או להתחפש לבת הים עם הבנות שלי או משהו כזה. להעביר את הזמן. מסקרה. אני חושבת שהגיע הזמן לפדר את הפנים. כולנו כבר יודעים שאפשר לפדר את הפנים עם ה-huge brush, או עם ה-BBP. אבל אולי הגיע הזמן שמישהו יפדר את הפנים עם The Big Fluffy! נתחיל לפדר. Oh my God, זה הולך לקחת שעות. זה בהחלט עובד. אולי מרים קצת יותר מדי חומר אפילו? יותר מדי זמן. לא הבחירה הכי טובה, אבל מה שנקרא, גם זה עובד. עוד פה, אני יכולה ממש לראות איפה אני מבריקה ולפדר בדיוק. רמת דיוק כזו. הרבה זמן לא הייתה כאן. אתם יודעים מה נחמד? שאני יכולה ממש להיכנס פה. מכירים את זה? אז הנה. עוד יתרון. אתם שמים לב שאני יכולה ממש לדחוס את הפודרה אל תוך החטטים שיש לי בצדדים של הפנים. תקשיבו! פוטושופ לאור. אתם רואים שיש חטטים? תראו עכשיו אני ממלא אותם. זה פשוט דוחס את הפודרה אל תוך החורים והחטטים. וואו! תקשיבו, נראה לי עליתי פה על משהו. אני עליתי פה על טכניקה. אתם עכשיו עדים לזה שאני המצאתי משהו. אם יש לכם בעיה של חטטים כמוני בצדדים של הפנים, אפשר לדחוס את הפודרה עם מברשת דחוסה קטנה כזאת, וזה עושה פוטושופ! יואו! I'm excited. אולי נמשיך עם ברונזר, עם אותה מברשת? יואו, זה מלחיץ אותי. בוא נראה. שלא יצא לי כתם. יוצא לי כתמי, אבל אני מטשטשת עוד ועוד ועוד ועוד. And we will get through it. אם רק הייתה לי פה את האפשרות להשתמש בספוגית ולעשות טה-טה-טה-טה, לא נרמה. אני קצת מופתעת כמה אני באמת מצליחה לעשות את זה סבבה. אבל זאת מברשת ממש טובה עכשיו אני מגלה. גם לעיניים, גם לפנים, לפודרה, להצללות אף. Oh, I love it. נעשה פה קצת הצללות. מושלם. ונכנס לכל השקע כאן. Not bad at all. רק צריך להיזהר שבגלל שזו מברשת קטנה ותחוסה קצת, שזה לא עושה חורים במייקאפ. שאני חושבת שזה מה שעשיתי פה עכשיו. נחזור למברשת הזו, אנחנו נטשטש פה עוד ועוד ועוד. זה באמת נראה מעולה! נכון? אני מתלבטת לגבי מה לעשות מתחת לעיניים, כי ברמת העיקרון כן, הייתי משלימה את הלוק, אבל מברשות האלה לא נכונות לזה. גם המברשת הזו בעיקרון לא מיועדת, אולי אני אנסה איתה. המברשת הזו, the duo blends it, היא יותר נגיד לטשטוש כאן למעלה, או טשטוש קונסילר, דברים כאלה. בואו נראה מה יקרה אם אני אקח קצת
מהצללית הכחולה, ואני אנסה להניח את זה כאן. אומייגאד, זה עכשיו יכול להרוס את כל הלוק. זה לא הולך להיות טוב. זה הורס. אוי, המברשת הזו כל כך לא מתאימה לפעולה הזאת של הנחת צללית. מן, אבל כבר התחלתי אז אני חייבת לסיים. בואו נשים טונה של מסקרה לריסים התחתונים. אתם יודעים מה ממש בא לי לעשות? אוקיי, תקשיבו. יש לי מעגל ריסים. מעגל ריסים זה מיועד לריסים העליונים. אנחנו ננסה להשתמש בזה על הריסים התחתונים. איך אני אגיע לזה? זה מפחיד. זה אחד הדברים הכי מפחידים שעשיתי. בואו נשים את המסקרה ונראה אם זה בכלל עשה משהו. אני למדתי בסרטון הזה הרבה יותר ממה שציפיתי ללמוד כשהתחלתי לצלם. ולמדתי שיש דברים שאני לגמרי צריכה לאמץ בשגרה הרגילה שלי, כמו לעגל את הריסים התחתונים שלי, who knew? עוברת על הגבות שלי רק עם העיפרון גבות, כי אני חייבת. מי שלא מכירה, זו המברשת שפתיים שלי, קוראים לה The Pucker Up. היא מגיעה עם קייס ככה שאפשר גם לקחת את זה איתך בתיק. אני אוהבת למלא על המברשת קצת אודם ואז לסגור את זה ככה, ואז אני לא צריכה להביא את האודם איתי, אני יכולה פשוט מפה לעשות טאצ'אפים במהלך הלילה. היום אני לא הולכת להשתמש במברשת הזו לשפתיים, אני הולכת להשתמש בה לגבות! וואט? אנחנו ניקח טיפונת קונסילר ואנחנו נחדד את הגבות. הרבה אנשים מתלוננים על זה שזה לא נתפס. זה בסדר, פשוט לוחצים טיפה ואז זה נתפס. ככה זה צריך להיות. בואו נחדד ביחד פה את הגבות. בדרך כלל הייתי עושה את זה עם the perfect angle. נגיד זו מברשת שהייתי בעיקרון אמורה לעשות את זה עם זה. אתם רואים משהו שקורה פה עם הצבע? זה בגלל שיש קצת אודם עדיין על המברשת כנראה. פעם קודמת זה יוצא לי קצת ורוד. אני לא רוצה לשים ורוד על כל הפנים. אתם רואים שפה זה ורוד? ופה זה צהוב? נראה לי עשיתי פה טעות ממש גדולה. הייתי צריכה לעשות את זה עם מברשת חדשה. אשלי היא הגאון. עכשיו מה אני אעשה? טוב, ניקח פינפוינט. זה מברשת קטנטנה לחידוד דברים קטנים כמו הסתרת חצ'קונים נקודתי, אפשר לעשות עם זה גם אייליינר, זווית פנימית של העין, דברים כאלה, והנה גם חידוד גבות. מה עשיתי פה? אני אשתמש באצבע ככה אולי יעזור לי קצת עם מה שקורה פה. נראה טוב אבל, נכון? נראה ממש טוב. אני חושבת שסך הכל אני מצליחה פה במשימה. אני מרגישה שאני חייבת עוד קצת צבע בפנים, אני מרגישה סופר חיוורת. אני לוקחת את המברשת קונסילר, the bye bye under eye, וקצת ברונזרים והצללות וכאלה. ננסה לחדד פה. סבבה, לא רע. בוא נגיד שהצ'יזלר הרבה יותר קל. סבבה. לסומק נראה לי ניקח את ה-Hi There עוד פעם, ואני משתמשת בסמקים האלה של ג'ייד, זה מהקולקציית סלפי, קוראים לזה 17. ניקח כזה ערבוב, נשים קצת סומק, ולהיילייט ניקח את המברשת הסלים שיידר, מברשת להנחת צלליות, ניקח קצת מזה, אוי, זה יכול להניח את זה קצת קטמי מדי. זה יוצא כמו שהנחתי איזושהי צללית על הפנים. בא לי לקחת, כמעט לקחתי עכשיו את ה-Hi There וטשטשתי את זה, אבל אסור לי, כי זה למה שזה מיועד. אז אנחנו ניקח את זה. חייבים טיפה לטשטש פה את העניינים. מה נעשה עם אודם? אני יכולה לשים פשוט ככה אודם. קצת נרמה. נגיד ואנחנו רוצים להגדיל את השפתיים, אנחנו לא יכולים פשוט לעשות את זה, אנחנו חייבים מברשת. אז אנחנו נשתמש במברשת The Glitter Please, שזאת מברשת בשביל הנחת נצנצים ובסיס על העיניים ודברים כאלה. אנחנו נשתמש בזה עכשיו לאודם. ננסה להגדיל את השפתיים. אני קצת מרמה עכשיו, ידעתי שזה יעבוד. זאת מברשת שטוחה וסינתטית ומאוד מאוד מזכירה את המברשת שפתיים, פשוט יותר גדולה. אני מצטערת, קצת רימתי כאן. והאמת שזה עובד נהדר. הכמות מברשות שלכלכתי בסרטון הזה, בדרך כלל אני מלכלכת 6-7 מברשות, תראו, זה הסרטון הזה.
כל המברשות האלה להחלטתי. איך האיפור שלי לבידוד? אז האמת, אני חושבת שזה יצא ממש יפה, והיה ממש כיף, כי באמת למדתי כל מיני טריקים ודברים שאני בהחלט הולכת לאמץ. אחד, מייקאפ עם ה-huge brush, וואו. שתיים, הנחת פודרה עם the big fluffy על האזורים האלה של החורים והחטטים, וואו. מעגל ריסים על הריסים התחתונים, וואו. והמברשת הזו לשפתיים היא מעולה, אני כבר ידעתי את זה. ועכשיו הזמן להגיד לכל העוקבות המעממות שלי שנשארתם עד הסוף, שיש באמת מבצע באתר שלי לכבוד, או כן, לכבוד זה שאנחנו בתקופה קצת מבאסת וכולם תקועים בבית, ורציתי טיפה לשמח אתכם, מעבר לזה שאני מייצרת סרטונים וכל זה ומנסה לשמח ולבדר כמה שאני יכולה. מבצע לבריאות קראתי לזה באתר שלי, אז יש למעשה 20% על מגוון מוצרים כולל כל המברשות, וכן גם הפלטה והבוסם. אני לא יודעת עד מתי המבצע הזה ימשיך, אבל כרגע הוא כן נמצא באתר שלי לתקופה הקרובה של הקורונה בידודיישן. אז כנסו לשם אם רציתם אי פעם לרכוש משהו מהאתר שלי, אני חושבת שעכשיו הזדמנות נהדרת. אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון ואולי הצלחתם ללמוד משהו חדש. זה הזמן להירשם לערוץ אם עוד לא נרשמתם, וכמובן לתת לייק לסרטון אם אהבתם, לעקוב אחריי באינסטגרם לעוד הרבה עדכונים והרבה דברים מאחורי הקלעים, וכמובן גם בטיק טוק. יפ, אני גם עכשיו בטיק טוק, אז אנחנו נתראה שם. Love you guys!